שלום ותודה שחזרתם, פעם שעברה ראינו הרבה מאוד תכונות של המספרים המרוכבים, היום נראה הוכחות לחלק מהתכונות האלה, אז בואו נתחיל. היה לנו Z1, Z2, Z3 ו-Z מספרים מרוכבים, והנה רשימת כל 18 התכונות, פשוט ניתן להם לעלות, לאט לאט. הנה הגענו עד ל-9 ו-15 ו... הנה הגענו לשמונה 18 מכל התכונות האלה אנחנו לא נוכיח את הכל. מה אנחנו נוכיח הפעם? בואו נראה. נוכיח את 1 את 6, 7, 9, 13, 14, 15, עשרה, אחרי זה, מאוחר יותר, נוכיח גם את 18 את זה אפילו נעשה בשתי דרכים שונות. אבל זה יבוא בהמשך. אז בואו נתחיל. אני מזכירה שהתכונה הראשונה, Z1 ועוד Z2 שווה ל-Z2 ועוד Z1. זוכרים? חוק החילוף. בואו נתחיל. אז אני כותבת את Z1 ועוד Z2 ופשוט מציבה A ועוד IB במקום Z1 ובמקום Z2. אני אשתמש בהגדרת החיבור שאומר לי לחבר את החלק הממשי ועוד I כפול החלק המדומה. עכשיו זכרו, אלה מספרים ממשיים ואלה מספרים ממשיים. אני יכולה לשנות את הסדר שלהם. למה אני רוצה לשנות את הסדר? כי אני רוצה שz 2 יופיע בצד שמאל. אז בואו נעשה את זה. הנה A2 ועוד A1, B2 ועוד B1. מותר לי. עכשיו מה אני מקבלת לפי הגדרת החיבור? אני מקבלת קודם את Z2 ואחרי זה את Z1, כי הראשון שיופיע זה זה עם האינדקס 2, והשני שיופיע זה זה עם האינדקס 1. והנה הצלחנו להוכיח. בואו נעבור לתכונה הבאה. 6 אומר שאנחנו מחברים מספר והצמוד שלו. מה מקבלים? בואו נראה מה יוצא. אז אני לוקחת את A, ועוד A, את A ועוד IB, מחבר את A ועוד IB צמוד, כדי שאני אוכל לממש את ההגדרה של החיבור, אני צריכה להיפטר מהצמוד. אז דבר ראשון, נפטרים מהצמוד. יש לנו A ועוד IB, A פחות IB. עכשיו אני יכולה פשוט לחבר, מאוד פשוט בקלות רואים ש-IB נופל, נשארנו עם שתי A. מי זה A? ריל Z. אז מה קיבלנו? שני ריל Z. וזוכרים? יוצא בסוף מספר ממשי. ומה זה בשבע? אנחנו לוקחים את זה ומחסרים את הצמוד. נעשה את אותו פטנט, לוקחים מציבים A ועוד IB, רוצים דבר ראשון להיפטר מהצמוד. אז יש לי A ועוד IB פחות A מינוס IB, הפעם מי שמצטמצם זה ה-A. והמינוס מכאן, אם המינוס מכאן, הופך לפלוס, לכן קיבלתי שני IB. שני IB פירושו, שני I-Image Z. ושימו לב, זו טעות מאוד נפוצה. יש לנו פה I, שזה המספר שלנו, ויש לנו פה I, שזאת האות הראשונה של המילה Image לא להתבלבל ולא לשכוח אף אחת מה-I'ים האלה. זה לא אותה I, כל אחת מייצגת משהו אחר. זהירות בנושא הזה. הלאה, עכשיו אנחנו רוצים להוכיח את תשע. מה אומר תשע? הצמוד של Z1 כפול Z2 שווה לצמוד של Z1 כפול הצמוד של Z2. מה המשמעות של מה שכתוב כאן? שקודם לכפול ואז להצמיד יוצא בדיוק אותו דבר כמו קודם להצמיד ורק אחר כך לכפול. זה אותו דבר, לא משנה איזה משתי הפעולות אנחנו עושים קודם. אז בואו נוכיח את זה. הפעם החשבון קצת מסובך, אז איך אנחנו נוכיח? נחשב אגף אחד, נחשב אגף שני ונראה שבסוף יוצא את אותו דבר. אז בואו נתחיל. הנה אגף שמאל, אני לוקחת Z1 כפול Z2 צמוד, דבר ראשון נציב במקום Z1 וZ2 את A1 ועוד IB1, A2 ועוד IB2. בשלב הבא אנחנו נפתח סוגריים. איך אנחנו פותחים סוגריים? לפי הגדרה. שוב אני מזכירה לכם, לפעמים אני עושה הגדרה ולפעמים אני פותחת סוגריים ומכנסת את האיברים. הפעם עשינו ישירות את ההגדרה. עכשיו אני מזהה חלק ממשי ועוד I כפול ממשי. אני אוכל לממש את הצמוד ולהיפטר מהצמוד שמפריע לי להמשיך לעבוד. ולכן כל הדבר הזה יוצא החלק הממשי פחות I כפול החלק המדומה. והנה זה כתוב לנו שם. עכשיו שאין צמוד, אנחנו יודעים מה יוצא. אבל זהו, זה כבר כתוב בצורה מאוד נוחה, יש לי פה מספר מרוכב, יש לי פה מינוס i, סליחה, מספר ממשי, מינוס i, עוד מספר ממשי, זה מה שיצא בסוף. עכשיו ניגש לחשב את אגף ימין. באגף ימין אני אצטרך קודם להפעיל את הצמוד ורק אחרי זה לכפול. z1 צמוד כפול z2 צמוד שווה, דבר ראשון מציבים את z1 ואת z2, ועכשיו מממשים את הצמוד. הנה מימשתי. עכשיו נפתח סוגריים. ברגע שאני פותחת סוגריים, שימו לב, יש לי פה מינוסים, אני מעדיפה לפתוח סוגריים ולא להשתמש בנוסחה, כי אני רגילה עם הנוסחה כשיש לי פלוס. אם אין לי פלוס, עדיף לפתוח סוגריים. והנה מה שיוצא כאן, נסדר את הכל יפה, ממשי, פחות i כפול ממשי. למה אני הולכת על פחות i? כי גם פה יש לי פחות i ואני רוצה להשוות, אז אני מעדיפה שיהיה לי מינוס i ולא פלוס i. והנה אתם יכולים לראות שיצא לנו בדיוק את אותו ביטוי. ולכן, אגף ימין שווה לאגף שמאל. הלאה, עכשיו נעבור לשלב הבא, שלב הבא זה 13, מה אנחנו עושים ב-13? Z1 כפול Z2 ערך מוחלט שווה ערך מוחלט של Z1 כפול ערך מוחלט של Z2. שוב, כמו קודם, קודם לעשות כפל ואז ערך מוחלט, או קודם לעשות ערכים מוחלטים ואז לכפול, יוצא לנו בדיוק אותו דבר. גם הפעם החשבון מסובך ולכן גם הפעם נחשב כל אגף בנפרד. אז מתחילים מאגף שמאל, אני כרגיל מציבה את Z1 ו-Z2, ודבר ראשון, אנחנו רוצים לממש ערך מוחלט. זוכרים מה זה ערך מוחלט? שורש של החלק הממשי בריבוע ועוד החלק המדומה בריבוע. בשביל זה, אני צריכה לזהות את החלק הממשי והחלק המדומה שכתוב כאן. אז דבר ראשון, נכפול את המספרים. והנה כפלתי. ממשי ועוד I כפול החלק המדומה. עכשיו אני יודעת לממש ערך מוחלט. זה פשוט השורש של החלק הראשון בריבוע ועוד החלק השני בריבוע. יש פה הרבה מאוד אותיות, אז פשוט נפתח סוגריים. והנה מה יוצא, ביטוי מאוד מאוד ארוך, אני אפילו לא אקריא לכם אותו, פשוט פותחים סוגריים. אבל אני כן מבחינה שיש לי שני ביטויים שמתבטלים. נמחוק אותם, ומה שנשאר בסוף, אחרי כינוס האיברים, זה השורש של הביטוי שכתוב כאן. זהו, יותר טוב מזה אני כבר לא יכולה לעשות. אז נעבור לאגף השני. באגף ימין אני צריכה לחשב ערך מוחלט, ערך מוחלט ולכפול. אז אני מציבה A ועוד I-B ערך מוחלט, A ועוד I-B בשני גם כן עם ערך מוחלט, ועכשיו אני מחשבת, שורש A1 בריבוע ועוד B1 בריבוע, ואחר כך השני A2 בריבוע ועוד B2 בריבוע שורש, מה אני אעשה עכשיו? אני יודעת שאני רוצה לקבל שורש אחד, לכן אני אכנס את כל האיברים בתוך אותו שורש. והנה מה אני מקבלת? שורש של המכפלה. נפתח סוגריים ונקווה שיצא לנו את אותו ביטוי. אחרי פתיחת סוגריים וכתיבת האיברים בצורה יפה, אני רואה שוב פעם, קיבלתי בדיוק את אותו ביטוי. ולכן אגף ימין ואגף שמאל אכן שווים, והביטויים האלה שווים. עכשיו, אנחנו נעזר ב-13 בשביל להוכיח את 14. זוכרים מה זה 14? בואו אני אזכיר לכם. 14 אומר שאני יכולה לעשות את Z, במקום Z1 ו-Z2, לקחת פשוט את Z. שוב ושוב ושוב ושוב, מצד אחד לקבל את החזקה בתוך הערך מוחלט, מצד שני לקבל את החזקה מחוץ לערך המוחלט. את זה אנחנו נוכיח באינדוקציה. אנחנו לא נוטים להוכיח הרבה דברים באינדוקציה, אבל פעם אחת, דוגמה אחת איך זה עובד, בואו ונראה. אז דבר ראשון אנחנו צריכים להוכיח את, באינדוקציה, על אין כמובן, לא לשכוח לציין על מה אנחנו עושים את האינדוקציה, כי אני צריכה בשביל אינדוקציה שיהיה לי איזשהו מספר טבעי, במקרה הזה אין הוא מספר טבעי. אז הנה בסיס האינדוקציה n שווה 1, כלומר אני רוצה להוכיח עבור n שווה ל-1, בואו נכתוב את זה. אז יש לי z בחזקת 1, אפשר לא לכתוב את החזקה, זה בעצם הערך המוחלט של z, אבל ערך מוחלט של z אפשר לכתוב גם בחזקת 1 בחוץ, זה בסך הכל מספר. טוב, לא ממש עשיתי כאן משהו נכון, אז כדי שלא תרגישו שאני עובדת עליכם, בואו נוכיח את n שווה ל-2. זה לא יהיה מסובך, כי לא לשכוח שכבר את 13 הוכחנו, אז יש לנו את הבסיס כדי שזה ילך בקלות. אז הנה z2 בריבוע, נשתמש בתכונות של חזקה, זה בעצם z כפול z בתוך הערך המוחלט. עכשיו אני אשתמש בתכונה 13, כשיש לי שניים, אני יכולה להשתמש בתכונה 13. זוכרים מה היא אומרת? שאני יכולה פשוט לפצל. במקום Z1 כפול Z2 ערך מוחלט, מכפלת הערכים המוחלטים. והנה החזקה יצאה החוצה, עכשיו יש לי ערך מוחלט של Z בריבור. נפלא. מה אומרת הנחת האינדוקציה אם כך? הנחת האינדוקציה אומרת שאם יש לי חזקה N בפנים, אני יכולה לכתוב את החזקה N בחוץ. ומה נשאר לנו להוכיח? נשאר לנו להוכיח את טענת האינדוקציה, כלומר שאם יש לי את החזקה n ועוד 1 בפנים, אני יכולה לכתוב את n ועוד 1 בחוץ. אז בואו נעשה את זה, את כל ההכנות כבר עשינו. אז הנה, אני יוצאת מהאגף ראשון, z שווה ל-n ועוד 1 בתוך הערך מוחלט, זה שווה תכונות של חזקות. מה אני עושה עם תכונה של החזקה? כותבת את n בנפרד ואת z בנפרד, זה בסך הכל חוקי חזקות. עכשיו, יש לי פה מכפלה של שניים. כשיש לי מכפלה של שניים, זוכרים את 13. אני אשתמש ב-13. מה היא אומרת? תפצלי. אז הנה פיצלתי. רגע, Z בחזקת N בפנים, זה מופיע לי למעלה. הנחת האינדוקציה אומרת שאפשר להוציא את ה-N החוצה. אז בואו נעשה את זה. בהנדחת האינדוקציה אני מקבלת שאת ה-N אני יכולה להוציא החוצה, ולא לשכוח שיש לי את חזקת, את uh, Z, ערך מוחלט של Z גם בחוץ. אז מה יש לי כאן? חזקה N. חזקה 1 בסך הכל ערך מוחלט של Z בחזקת N ועוד 1 והנה הצלחנו להוכיח גם את אה, הוכחת האינדוקציה. ועכשיו אני רוצה להזכיר לכם עוד שתי הערות קטנות שיעזרו לנו בשביל להוכיח את ההמשך. אני יכולה לקחת עכשיו במקום להציב בתוך הערך מוחלט z 1 וz 1 וכן הלאה ולקבל חזקה אני יכולה פשוט להציב K מספרים מרוכבים שונים, גם בערך מוחלט וגם בצמוד. מה אני אקבל במקרה הזה? שוב, באינדוקציה אני יכולה להוכיח שאני יכולה לפצל. כלומר, קודם לכפול את המספרים האלה, K מספרים, לא משנה כמה, ואז לשים צמוד, או אני יכולה פשוט קודם לשים צמוד על כל אחד מהם, ואז לכפול. איך נוכיח את הדברים האלה? באינדוקציה, בדיוק כמו שהוכחנו את טענה 14. עכשיו אני אשתמש בזה בשביל להוכיח דברים אחרים. ועוד תכונה שאני רוצה שתזכרו, שזה ממש ברור, אפילו לא טרחתי לכתוב את זה ברשימת התכונות, שאם אני לוקחת מספר Z ומצמידה אותו פעמיים, מה קרה? שום דבר, חזרנו למקור. יש לי מינוס I ואני משנה עוד פעם את מינוס I לפלוס I וקיבלתי את המספר Z חזרה. זהו, אנחנו קוראים לתכונות האלה, תזכרו, A1, A2 ו-B. בואו נשתמש בהן בשביל להוכיח את הדבר הבא, ומהו הדבר הבא? 15. מה אני רוצה להוכיח ב-15? שאם יש לי מנה עם צמוד, אני יכולה להצמיד כל אחד מהאיברים במנה. לא לשכוח אגב, ש-Z2 שונה מ-0, אחרת לא כתבנו פה שום דבר. מה שאני עומדת לעשות עכשיו, אני עומדת להוכיח את התכונה הזו באמצעות תכונות שהוכחנו קודם. אפשר היה גם כמובן להוכיח על ידי הצבת A ועוד IB. מה קצר יותר או נוח יותר, לא יודעת, אבל A ועוד IB כבר הצגנו כל כך הרבה, שבואו נתאתגר באמצעות הוכחה בדרך קצת אחרת. אז בואו נתחיל. דבר ראשון, יש לי מנה, כשיש לי מנה, הדבר ראשון שאני עושה, משתמשת בהגדרת החילוק. זוכרים מה אומר אחר, הגדרת החילוק? לכפול מונה ומכנה בצמוד של המכנה. אם אני כופלת ב-Z2 צמוד, מספר כפול הצמוד זה ערך מוחלט בריבוע. מה יש לי במונה? אנחנו כבר רגילים לזה. מה יוצא? אני מרוצה. Z1 כפול Z2 צמוד. עכשיו, אנחנו נרצה בהמשך להיפטר מהצמוד הזה, הוא מונע מאיתנו להתקדם. אבל בשביל זה, אנחנו נכתוב את המכפלה הזו קצת אחרת. אני, במקום לכתוב משהו במונה ומשהו במכנה, בואו נכתוב אותה מספר-מספר. Z1 Z2 צמוד כפול 1 חלקי הערך מוחלט בריבוע. יש לי פה מכפלה של שלושה איברים. עם צמוד למעלה, זוכרים את A1? A1 אומר לי, הערה A1 אמרה לי, שאני יכולה לפצל. לשים את הצמוד על כל אחד מהגורמים בנפרד. בואו נעשה את זה. רק על Z1 הצמוד, על Z2 צמוד שמתי צמוד, ועל המספר 1 חלקי ערך מוחלט בריבוע, גם עליו שמתי צמוד. עכשיו, מה אנחנו נשתמש? נשתמש בתכונה B, זוכרים מה היא אמרה? צמוד אם צמוד מתבטל, ונשתמש גם במשפט שהוכחנו די מזמן, שאומר שאם יש לי מספר ממשי ואני שמה עליו צמוד, אפשר פשוט למחוק את הצמוד, כי מספר ממשי שווה לצמוד שלו. כל הדברים האלה ביחד הופכים לי את השוויון הזה ל-Z1 צמוד, ב-Z2 הצמוד נמחק, וב-1 חלקי הערך מוחלט בריבוע גם כן נמחק הצמוד. עכשיו, נתכנס חזרה, בצורה של שבר בצורה הזו. מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים Z1 צמוד כפול Z2, לחלק למכנה Z2 ערך מוחלט בריבוע. עכשיו אנחנו נפצל את Z2 בריבוע למספר כפול הצמוד. מה נקבל? אה, נקבל שz 2 מצטמצם. אז מה נשאר לנו בסוף? Z1 צמוד שווה לz 2 צמוד. ושימו ל... חלקי... סליחה? Z1 צמוד, חלקי Z2 צמוד, ושימו לב שזה בדיוק מה שרצינו להוכיח. אז אם כך, הוכחנו גם את 15. נשאר לנו 17 האחרון, מה אומר לנו 17? הוא אומר שריל real Z, כלומר החלק הממשי של Z, הוא מספר ממשי, ולכן אני יכולה לדבר על קטן וגדול, זוכרים? במרוכבים הסימן קטן גדול לא עובד, אבל פה יש לי רק מספרים ממשיים. ריל זן ממשי, ערך מוחלט ממשי, אני יכולה להשוות ביניהם. ומה אומרת תכונה 17? שהחלק הממשי קטן או שווה מהערך המוחלט. שימו לב, יש פה טיפה היגיון, כי מספר החלק הממשי יכול להיות מספר חיובי או שלילי. לעומת זאת, ערך מוחלט תמיד חיובי. האם זה יספיק לי? ממש לא. כי אולי במקרה החלק הממשי הוא דווקא חיובי, והוא יצא חיובי יותר גדול מהערך מוחלט? אז זה שאני יודעת שבצד ימין תמיד יש מספר חיובי, זה לא יספיק לנו. אבל בכל זאת ההוכחה לא מסובכת, בואו נראה אותה. אז אני מציבה A ועוד IB כרגיל, ואני מקבלת. הערך מוחלט של Z, אנחנו כבר זוכרים, זה השורש של A בריבוע ועוד B בריבוע. אבל תזכרו, אלה מספרים ממשיים וחיוביים, ולכן אני יודעת שסכום גם הוא אי e שלילי. אז אם אני אכתוב רק חלק מהמספרים האלה ולא את כולם, אני בעצם מקטינה את הערך של המספר. לכן בואו נמחוק את B. אני לא רוצה את B. למה אני לא רוצה את B? מה המוטיבציה שלי למחוק את B? מאוד פשוט, אני יודעת לאן אני רוצה להגיע. אני רוצה להגיע לריל, ובריל אין B, יש רק A. עכשיו יש לי שורש של A בריבוע. למה שווה שורש של A בריבוע? זהירות. השורש לא מבטא לי את הריבוע, זה לא שווה ל-a, כי a יכול להיות מספר שלילי. לעומת זאת, כשאני מעלה בריבוע, המינוס מתבטל. לכן למה שווה שורש של a בריבוע? שורש של a בריבוע שווה לערך המוחלט של a. רגע, אבל הערך המוחלט של a זה בוודאות גדול או שווה מ-a עצמו. ומי זה a? a זה החלק הממשי. התחלנו מהערך המוחלט, בדרך היה לנו גדול או שווה, וסיימנו בריל. אם כך הוכחנו שהערך המוחלט גדול או שווה מהחלק הממשי. זהו, זה מסיים את כל ההוכחות שרצינו לעשות היום. אז אני מודה לכם שהייתם איתי, ובשיעור הבא נוכיח את תכונה מספר 18 בשתי דרכים שונות. נתראה אז.